זה הולך להיות הסרטון הכי חשוב לכל מי שמתכנן טיול ביוון, אז תקשיבו. יש ביוון מעל 200 איים מיושבים ומחולקים ל6 קבוצות שונות, וחשוב מאוד להבין את ההבדל בין כל אחד מהם, ומיד תראו למה. קודם כל יש לכם את האיים הקיקלדיים שכוללים את סנטוריני, מיקונוס, מילוס, פארוס ונקסוס, שזה יוון הקלאסית, זה הבתים הלבנים, גגות כחולים, סמטאות, חיי לילה, זה יותר מתאים לזוגות וערך דבש וכאלה. יש לכם את האיים היונים שכוללים את זקינטוס, קורפו, לפקדה וקפלוניה, שזה יותר איטליה, אירופה כזה, הכל נורא ירוק, פראי, יש שם יותר חופים עם מי תכלת כאלה מטורפים, וזה יותר הרפתקני כזה ומתאים יותר לצעירים או למי שמחפש מעבר ליוקרה. יש לכם את האיים הדודקנסים שכוללים את רודוס, קוס וסימי, שזה יותר נגיש למשפחות, זה כזה הכל כלול, יותר בטן גב, יש את העיר העתיקה של רודוס, וכזה יותר צ'יל וייב. ויש לכם את קריטים שנחשבת לקבוצת איים משל עצמה, בגלל שהאי הזה כל כך גדול, יש שם הכל מהכל, יש שם גם חופים מהממים, כפרים, קלאבים, הכל כלול, וזה בערך האי היווני הכי פופולרי ומושלם למשפחות גם. עכשיו, מה שחשוב לדעת למי שמתכנן לעשות חופשה עם כמה איים ולעשות איילנד הופינג, זה שיש לכם אפשרות לקפוץ מאי אחד לשני באמצעות מעבורת, רק אם האיים האלה נמצאים באותה קבוצה. לדוגמה, אתם לא יכולים לתפוס מעבורת מסנטוריני לקורפו, אתם תצטרכו לעשות את זה דרך אתונה, ורק אז לעשות את המעבורת לקורפו. לעומת זאת, אם אתם רוצים להגיע מקורפו ללפקדה, לדוגמה, זה הרבה יותר פשוט כי יש מעבורת, או שאפשר לנסוע מהיבשה דרך הגשר. וזה אותו דבר לגבי טיסות. אגב, אין הרבה טיסות בין אי בקבוצת היונים לאי בקבוצת הקיקלדים, זאת אומרת, אתם כנראה תצטרכו לטוס דרך אתונה. אז ספרו לי מה היה היווני הבא שלכם, ואל תשכחו לעקוב אחריי לעוד טיפים.